בשבעה באוקטובר, חטיבה 7, יצאה להילחם ולהגן על עם ישראל. הבנו על מי אנחנו מגינים ומי העם שעומד מאחורינו. חזרנו היום לקראת שחרור המילואים, להפסקה, כדי להתעיין מחדש ולראות ולהתחבר חזרה אל המקור של העם היהודי, כאן, בירושלים, בכותל המערבי. ממליץ לכולם לבחור בזה כדי להתעיין. הגענו לכותל לסיים את היום האחרון למילואים שלנו ב-17 יום. באנו לסיים במקום הכי קדוש לעם שלנו, ונקווה שנסיים עם המלחמות.